שלום וברכה לכולם. שיהיה לכולם יום נפלא ושמח, שנזכה לעשות רצון השם מתוך שמחה ובריאות הנפש והגוף. אומרת התורה, ויקל משה את כל עדת בני ישראל, ויאמר עליהם, אלה הדברים אשר ציווה השם לעשות אותם. שואל רבנו אור החיים הקדוש, מה הכוונה אלה הדברים? מדוע כתוב את זה פה? מה זה רוצה גם להגיד אלה הדברים? אומר רבנו אור החיים ברבי משה בן עטר, רבנו אור החיים הקדוש, זכותו תגן עלינו כל ישראל אמן, שהגמרא במסכת שבת אומרת, הרי פה הולך לצוות אותם משה רבנו, הולך להגיד להם את מצוות השבת שוב פעם, אומר רבנו אור החיים הקדוש, הגמרא בשבת אומרת, אלה הדברים, זה רומז על ה-39 מלאכות שאסור לעשות בשבת. יש לנו אבות מלאכה, 39, זה רומז, מרומז פה. איפה זה מרומז פה? אומר רבי, ככה. אלה, זה גמטריה 36, דברים, זה 2, דבר אחד, שני דברים, אז זה כבר 36 ועוד 2, זה 38. הדברים, הוסיפו פה הידיעה, זה עוד אחד, זה נהיה 39 מלאכות. אומר רבנו אור החיים הקדוש, זה דרך דרש. אבל, מסביר רבנו אור החיים הקדוש, למה כתוב פה עכשיו, אלה הדברים אשר ציווה השם לעשות אותם. אומר רבנו אור החיים הקדוש, כאן מדובר אחרי חטא העגל. חטא העגל זה עבודה זרה. כתוב שבן אדם שמודה בעבודה זרה ככופר בכל התורה כולה. זאת אומרת, עכשיו היה להם עבירה שכביכול הם כפרו בכל התורה כולה. למה? כי עבודה זרה, זה הכוונה אדם כאילו עובד אלוהים אחרים, אז הוא כופר בכל התורה כולה. כדי לתקן את זה, הם צריכים עכשיו לעשות תשובה, לעשות איזה מצווה ששקולה כנגד כל התורה כולה. לכן הביא להם כאן משה, הקדוש ברוך הוא עוד פעם במצוות השבת. שכתוב שכל המשמר שבת, אפילו היה עובד עבודה זרה כדור אנוש מוכלין לו. השבת היא תיקון לדבר הזה. ברגע שהם ישמרו שבת, ימחה להם האבון של עבודה זרה, וזה יהיה תיקון לכל התורה כולה. לכן אומר להם כאן מיד אחרי הפרשה הזאת, מצווה אותם עוד פעם, אפילו שבשבוע שעבר למדנו על מצוות השבת, כאן מצווה עוד פעם הקדוש ברוך הוא על שמירת השבת, למה? כדי שזה יהיה תיקון על החטא הזה של החטא העגל על עבודה זרה. מה יהיה התיקון של עבודה זרה? שהם ישמרו את השבת. לכן כתוב, אלה הדברים אשר ציווה השם לעשות אותם. מה פירוש? זה תיקון. וזה יתקנו את הפגמים של בני ישראל. ומה הם הדברים האלה? שש שנים תעשה מלאכה, מה שכתוב בהמשך, שזה מצוות השבת. השם יזכנו לעובדו בלבב שלם, שנזכה לעשות רצון השם, מתוך שמחה ובריאות הנפש והגוף, שיהיה לנו יום טוב ומבורך ובשורות טובות.